זאב, אני חושב שאתה מוטרד מדי מהסיפור הזה עם זוהר. אתה גם נראה מוטרד מאוד מהקריירה שלך. בוא ספר לי מה מתסכל אותך. אני נאצי עם כפייה, עברתי את הברית מילה יום אחרי הבר מצווה. בזמן שאתה זיינת כוסית מעמית המל, אני איבדתי את הפאקים בטולים שלי לגמל. עם חברים דמיוניים שההורים עזבו אותם, 5 שנים עברו מאז שוגלתי מירוחם. מסע נקם על דרומים שעברו לתל אביב, משתלט ומפרק, רע לי אמסי תביב. קרח מדימונה, מסתבר שאופוני עבר לתל אביב ולא מחזיר לי טלפונים. בזמן שאתה חוגר גג לך עם כל ההיפסטרים, שרפתי את העיר שלך, גם לי אחי אין פילטרים. אני זי זי אני זי זי אני זי זי מזיין את הגמל. הרדיו מת, פאק קולות מהפרקט, פאק כבשה שחורה, נאטי חסי, דו אנאלפאבט. פאנקי פיש, אתה לא די-ג'יי, שיינברגר הוא גיי, תופס את גרשנמן ועוקר לו את כפתור הפליי. את כהן, את מושון, אני הכרתי עם קלשון, וקוואמי לא יזכה יותר לשיר על פאקינג יום ראשון. עוד יום נגד המדינה? שמאלני עמוד דום, בזמן שפליט סודני עושה בך עכשיו מעש אסדום. נמאס לי, נעבור לזיקי, אתה לא אח שלי. איזה חיפאי גאה עושה קניות בבבלי עם החברה שלך, איך קוראים לו? הוריקן, עברתי לגור לידם, הם ישר ברחו מכאן. עוד קין יורק לך אישר בתוך העין, משחיל לך מחד חלודה לחור של הזין, ונותן לסקאי לשתות את הדם שאתה משתין. גם ככה כמה הוא יכול לשתות כבר זרע של קטין. אני גדול עליכם, נרחיב קצת את הספקטרום. לוקה שחתך את הרסטה, נתפור לו אותה לרקטום. נשמה עוד זה כלום, רודף אחרי הדולר. נזרוק את T.O.B. לכלא שיחליף את פולארד. אורטגה? בונה, אחי אכלת דפקה. היחיד שהוריד את האלבום שלך היה אלמוג טבקה. וגם אז, הוא בכלל רצה להוריד פורנו. אולי אני הייטר, לפחות אני לא הומו. אומרים שפלד פסיכי, אני אומר הוא קריפי. מין שילוב בין סטיב הרקל, חיים יבין וקיפי. עוד לא שחרר אלבום, עד אתה בזבז כל שקל על ג'יגולו חרדי שקוראים לו קוקסי נמל. כל פעם שרואה אותו אני אוכל את הפליפ, הולך ללימה לימה ומשיק לו איזה קליפ. אתה לא אמיתי, אתה בטח מתיחה, אחי תקרא לי גיס, אני דפקתי אחותך. ומה עם אדון פלוטניק, גונב מ-MC סוניק, עובד עם שני אתיופים כבר חושב הוא שלמה גרוניך. את שניהם נטשת, שמואל נהפך לסחי, מתחננים למצוא דירה בקריית מלאכי. כל החיים אתה ושקל תעשנו את הנייס גיא, מתפללים שיגיע הרגע בוא תזכו לומר היי גיא. תקוע באול פעם שאין שם אפילו וי-פיי, גוף של קינג קונג אבל לא ממלא את הסאבליים. חרות פאקינג אי יאו, זו האמת.